עיני הלוחמים שהגיעו רק שעות ספורות לאחר נפילתך, ושמענו על הברדק שהיה מנת חלקם. אני שמעתי אותך ב-11 לאוגוסט, בשעה 20:30, מאוכזב מניהול המלחמה, וכל הדברים האלה הובילו אותי לשאלה, האם הצטרפנו לחברת הורים המקריבים את בניהם למען הגעה לא ראויה? האם טעינו בחינוך? האם ההקרבה המשפחתית לאחר נפילתך שווה וזהה לערכים שההנהגה משרישה כאן? קיוויתי שאהוד ברק יזרע את זרעי החזרה לשפיות, לערכים, למוסריות, כפי שהבטיח. רשמית? שלא יהיה פה פוליטיקה, זה לא פוליטיקה. רשמית, האירוע אמנם לא הוגדר כחגיגת הזיכוי של אולמרט, הוא אף נקבע כבר לפני שבועיים, אך הנוכחים סיפרו כי קשה היה שדום על הדגל הכחול לבן שלנו. יהיו אשר יהיו תוצאות הדוח המיידיות, אנחנו מבטיחים לך, דבר לא יישכח. דבר אחד מהאולמרט, והיועצים, מלחכי הפנחה והחנפנים שמסביבך,